ליגת הבורסה לניירות ערך. לפני כחודש אף אחד לא ספר את האדומים מחדרה, אבל בשקט ובהילות הקבוצה של אורי גוטמן סופרת ארבעה משחקים ללא הפסד, מהם לקחה 8 נקודות, והזינוק עד למקום הרביעי מתחיל להזכיר את פתיחת העונה שעברה, אבל ניצחון על השכנים מנתניה הקבוצה לא טעמה בכל 8 המפגשים האחרונים. אצל דראפיץ' וברדה לא רגוע ואפילו סוער, לאחר שפטוס בית שיראי ורומן גולוברד הוצאו מהסגל לקראת המשחק, והקבוצה ברצף של ארבעה משחקים ללא ניצחון, כולל 2 הפסדים רצופים. ועדיין, ניצחון הערב יצמיד את היהלומים הלא נוצצים ליריבה. קניקובסקי יגנוב טיפה ימינה, עכשיו הוא מטה שמאלה, אלמוג כהן בא לעזור לו, מהלך אחד של כהן, וזה כמעט הראשון! הזדמנות נהדרת למכבי נתניה וסתיו פיניש, היה חייב פיניש הרבה יותר תכליתי. הוא לא באת עם רגל בלה, הוא באת עם הפס, עם רגל פתוחה. יאללה, רואה טוב, הכדור הזה מטר מהשער של הג'יני. לפחות ראינו ביתה. הגיע הזמן. יש מישהו שהיית מביא מהוותיקים לפה הערב? אחד. למשחק? כן, אחד. ביכולת שלהם שראיתי? כן, אחד. את רונן חרזי בטוח. רגע, עכשיו ההזדמנות. סיקרי! מחטיא את המסגרת! איזה מהלך נהדר, תראה את סיקרי. אין נבדל, אבל גם אין שעה. ראינו את היכולת שלו. אני חושב שהפועל תל אביב עשו טעות קשה מאוד שהם שחררו את סיקרי. אין להם היום חלוץ ברמה של זיקרי, לא בוזגלו ולא אף אחד טובים ממנו. ועכשיו הנגיחה הזו מהראש של ציל נחמיה גבוהה. הנה הזדמנות. איפה ביתה? חוק מאוד מהמסגרת. אולי התקפה האחרונה של נתניה. כן, בכל זאת תקבל את ההזדמנות לבצע את המהלך האחרון. החבר'ה בכדורסל חובבי האנגלית קוראים לזה הפוזשן האחרון של המחצית הראשונה. הנה ההזדמנות של נתניה עם הלדה, מחפש זווית נוחה לבעוט את הכדור הזה, נופל, שריקה, פנדל. יש כדור עונשין מאחד 10 מטרים! בר נתן מורה על הנקודה הלבנה כששלושת הדקות של תוספת הזמן הסתיימו, וזה אולי המהלך הממשי הראשון של יונס מלאדה. הוא מוכשל, גם מכאן רואים את זה. סתיו פיניש, והוא מול אג'ידה, פיניש, אג'ידה עוצר! זה כנראה מה שמראה לנו עד כמה מכבי נתניה היא קבוצה עצובה. הצלה גדולה של אוסטין אג'ידה, אבל מאחר וזה תלוי במועד, פשלה איומה של סתיו פיניש. בחדרה אורי גוטמן מבקש ללחוץ יותר על הבלמים ובעיקר על צליל נחמיה חסר הניסיון. תודה בשך, הנה ההזדמנות עכשיו. פבופני כדור טוב וזה 1-0, קוט בניה כובש מול האקס עם פתיחה נהדרת המחצית השנייה. זאת הפועל חדרה התוססת, הדינמית, היעילה. קוט בניה יכול לחגוג שער בכורה העונה, הבישול של פבופני, מכבי נתניה חוטפת כשדראפיץ' על הרגליים במחצית השנייה. יופי של שער, מהלך של כדורגל מבריק, תרגום גדול של פבופני, הוא מעמיד את קוט בניה מול שער חשוב, וקוק בניה, נקמה מתוקה, משחיל את הכדור לרשת, עושה 1-0. זו הייתה התקפה הטובה ביותר, והביאה איתה גם את השער הראשון. והקהל של הפועל חדרה כאן על הרגליים, מאחל החלמה טובה ומהירה ורפואה שלמה לשוער הפצוע, חביב אוחיון. אמרנו שהכדורגל יודע לרגש. מוטי האבא נרגש כאן באצטדיון. כן. קופסקי בת השער, בועט, אג'ידי עוצר, זו הטעות, ויש את גיא מלמד שמנצל, אבל הדגל מונף לנבדל. הדגל מונף לנבדל, למרות השער הזה. אלמוג כהן שם כנראה מסתיר לשוער, אני לא בטוח שהוא היה באותו קו של השוער שלו. ומחליטים לפסול את השער בגלל נבדל. טיים לוסיו שרוע כאן על קר הדשא, בזמן שבהפועל חדרה מתכננים את החילוף השני. ירין חסן עומד להיכנס, זה אומר שיש מצב שאורי גוטמן ילך כאן על שחקן התקפה נוסף, והיד
של השופט בכרטיס צהוב וחובתו של סיסה לא, לג'ורג' פוצ'י הוא צהוב שני לויקי כחלון לא, אזולאי מקבל את זה גם לאזולאי יש שני צהובים והוא בחוץ מכבי נתניה נותרת בעשרה שחקנים זה הצהוב הראשון שהוא קיבל ואז הגיע העניין הזה פשוט פוגע בלוסיו מאחור, מקבל צהוב ונפרד. הנה אולסק, ירין חסן, עוזר שם והנגיחה מעל השאר. מכבי נתניה אולי הגיע הכי קרוב במחצית הזו לעשות משהו, ואלמוג כהן נוגח גבוה. זה הסיבוב של הכדור, מחכה שם אויבך מאחור הכדור בידיים של אג'י-די. עכשיו זיקר. שיבה, יופי של מסירה תראו את סלים ממש ותראו את לוסיו והנה המתפרצת הזו אוי וכן, אויבך פה אויבך נפרד מהמשחק הזה ברגע זה עם כרטיס צהוב שני זו עבירה פרועה של טים אויבך שפשוט הלך כדי לעצור את סלים ממש ומכבי נתניה תסיים את המשחק הזה בתשעה שחקנים קהל של הפועל חדרה שר לאוהדי מכבי נתניה בשיר הידוע שלהם יאללה הביתה בר נתן סוגר את הערב העקום הזה האומלל הזה של מכבי נתניה אבל הפועל חדרה זה סיפור ענק ניצחון 35 מחזורים שבהם הקבוצה של אורי גוטמן לא מפסידה היא חוגגת 3 נקודות היא מעלה את מאזנה ל-12 נקודות ומכבי נתניה סופגת הפסד שלישי ברציפות הפסד שלישי ברציפות שבו היא לא כובשת והקבוצה הזו לא מצליחה לנצח כבר 450 דקות